אני רואה את המסך כרגע. אוקיי, אוקיי, אז עכשיו אני עשיתי רקורד. אוקיי? אז בואו, עכשיו אנחנו בעצם מוקלטים, ואנחנו בעצם... תגיד לי מה צריך. שלחת לי מייל. מה אני צריך? שלחתי לך במייל קובץ PDF שקוראים לו גילוי נאות. אוקיי. אני צריך שבאתר של משגב, אני אוכל לפתוח ישר את ה... את ה... את המניו למעלה, אוקיי? שהמניו כרגע, אני מסתכל רגע, יש את העניין של ההודות, נכון? ויש לו תפריט משנה למעשה, שכתוב הודות החברה, כתבו עלינו בין לקוחותינו מכתבי תודה וכדומה, נכון? תהייתי, נכון? כן, איתך, מתחת להודות צריך להיות גילוי נאות. אני צריך שמתחת להודות, או מתחת לנגיד למכתבי תודה לקוחות, יהיה עוד כותרת שיקראו לה גילוי נאות. אוקיי. שלוחצים עליה. בעצם מה שיופיע זה ה-PDF הזה ששלחתי לך, זה הכל. אתה רוצה את ה-PDF או ליצור מזה דף? אני מבחינתי ה-PDF מספיק לי, אני לא צריך ליצור... כשאתה אומר ליצור מזה דף, מה הכוונה? ממש להעתיק, לבנות עמוד שיראה או יכיל את אותם נתונים כמו ה-PDF, אבל אם אתה אומר שה-PDF מספיק לך זה יותר קל. כן, ה-PDF עושה את העבודה עבורי, אלא אם כן אני יכול לעשות את ה-PDF שזה יראה כמו דף מוצר כזה שמתחת יש אופציה להזין לידים וכדומה, אבל... אני אראה לך איך זה יכול להיראות. קודם כל אני אוריד את ה-PDF. אוקיי. אז קודם כל אתה מוריד את ה-PDF איפשהו במחשב שלך. כן, את החלק של להכניס את זה למדיה אני יודע. אוקיי, להכניס למדיה אתה כבר יודע, בוא נכניס את זה. ואז צריך בעצם ליצור תפריט, פריט בתפריט. ראינו את זה. אוקיי, אני לוקח את הקישור של המדיה, שזה פה. עתק. עתק, עותק. הולך לעיצוב תפריטים. ומוסיף דף פריט מתחת למכתבי תודה, אז אני הולך לקישור מותאם, שם את הקישור הזה של ה-PDF, okay, וכותב לו גילוי נאות, ככה לקרוא לזה? שפה לתפריט, מתווסף למטה, אני מעלה אותו מתחת למכתבי... מתחת למכתבי התודעה, ועושה שמור. ואנחנו הולכים לראות, הולכים לאתר לראות שהכל עבד.
בעיקרון זה יהיה לך כזה דבר, אני פה גילוי נאות, ואז הוא יוציא אותי ל-PDF, וזהו, הוא יראה את ה-PDF. אבל בוא נעשה לו, זה יוציא אותי לקישור חדש. ומה אם זה יהיה כאילו תמונה או PDF או משהו בתוך עמוד קיים? כן, בעיקרון. בעיקרון כן, זאת אומרת. כרגע זה כאילו מוציא את זה ל-PDF כזה, לקישור, ואז אם אתה רוצה, זה כאילו לא באתר, כאילו, זה מוציא את זה החוצה לתמונה כזאת, כאילו. נכון. איך אני עושה את זה, את האופציה השנייה? ואני אחליט בנפרד, כאילו, אחר כך אני אחצה לבד את זה, השאלה איך אני עושה את זה? אז אתה פשוט צריך להקים עמוד, נגיד, בוא לצורך העניין נקים עמוד. בינתיים הגדרתי לך שזה יפתח בטאב חדש ולא ננסה את כל זה, נגיד אתה הולך לפה, יש פה איזה פתיחת קישור בטאב חדש. הבנתי, פתיחת קישור בטאב חדש, מעולה. ועכשיו נגיד עמוד, נעשה לו עמוד חדש, נלך לעמוד, עמוד חדש, ואז ממש צריך ליצור את העמוד הזה על פי הטקסט שיש כאן, אני רואה שיש איזו טבלה, אבל נעשה ממנו. אני רוצה שהאימג' רק יהיה בתוך הזה. האימג', תראה, זה PDF. רק ה-PDF יהיה שם, טקסט חי. או שממירים את זה לאימג' ואז מעלים, אוקיי? נגיד, בוא נעשה את זה אונליין, PDF, 2, 3, אבל אז הוא לא יעתיק את הטבלה ואת הכל. יעתיק ויעתיק. יעתיק לך את הכל. אני פשוט ממיר את ה-PDF שאותו הורדנו. Okay. Convert. מה שאתה עושה זה כלי חינמי? כן, זה כלי אונליין חינמי. ואז אני הולך לדף שעשינו, פותח את הדבר הזה. אוקיי, פתחנו את הדף הזה, אני יוצר אזור, אוקיי, שאלית, אזור, אני אומר לו גובה מינימלי, אני רוצה לתת לו קצת, כי יש לך עדר שקוף, לא רואים אותו, אז אני צובע את האזור, יוצר ב... כתב, אוקיי, ואז פה פותח עוד אזור ומעלה תמונה. אוקיי, הנה, התמונה. זהו, יש לנו דף כזה.
ויש את החלק התחתון שהוא מראה, נגיד, את הטופס לידים וזהו, שכאילו איך אני מוסיף פה? מה אתה רוצה להוסיף? כמו שיש את העמוד שירות. אתה יודע מה? לא צריך. לא, אפשר להוסיף, כן. זה מורכב? מה? זה בלגן? זה מורכב? לא, לא בלגן. כן, אני אמצא אותו. שוב שזה זה, לא זוכר כבר. כן. רק שיהיה כתוב מעוניין שנחזור אליך, אשאר פרטים. אז יש טלפון, זה בסדר, לא? כן. אוקיי. רק לשנות את הכותרת, שכתוב במקום בנושא טופס שירות ביטוח רכב, שיהיה כתוב מעוניין שנחזור אליך, אשאר פרטים. אשאר פרטים נקודותיים. זהו. זהו. זהו, אז יש לך עמוד חדש. רגע, בוא נשים אותו בתפריט. זהו, אז העמוד הזה כבר קיים? מה זה? העמוד הזה קיים כבר עכשיו? כן, עכשיו נכתוב פה בתפריט במקום ה-PDF. עכשיו רק איך אתה מחבר את העמוד הזה של התפריט? כן, אני הולך עכשיו לתפריטים, עיצוב תפריטים, הולך לעמוד הזה שיצרנו, בשפה לתפריט, זה אני מוריד, כי אנחנו לא רוצים. נעלה אותו פה. שמור. שמור. תפריט הראשי השלושה. אוקיי. זהו. זה בעצם יצר מעמוד עם תמונה, טופס. אלוף אתה. נהדר, זהו, סיימנו, פה הסתיימו דרכנו בשלב זה. אני אשמח ללינק או אפילו לסרטון למה שאתה רוצה, כאילו רק שיהיה לי, שאני אוכל לראות את זה. עכשיו עכשיו. אלוף עולם אתה אלפרד, מלך אמיתי, המון המון תודה לך. תודה, ביי ביי. שיהיה לך המשך יום מצוין, ביי ביי.